אותו. גו. ג'ורדן פיטרסון אשפז את עצמו במוסד גמילה, הלוואי על כולנו. שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ שלי, ערוץ שמדבר על השכלה, אינטליגנציה וגם איך לגרום לכם להיות יותר חכמים, פלאס, יותר טובים בשיחת הסלון הבאה שלכם. ולרגל ראש השנה שמתקרב ובא, קודם כל שנה טובה לכולם, והיום נדבר על ג'ורדן פיטרסון שאנחנו מאוד אוהבים אותו בערוץ, פסיכולוג מוערך, מיליונים של צופים, שני ספרים מאוד מוצלחים, שלישי בדרך, הרבה מאוד הרצאות, והוא עוזר לאין סוף אנשים. אנחנו עשינו באתר כמה וכמה סרטונים על ג'ורדן פיטרסון, והיום אני רוצה לדבר על שני דברים. א', על הסיפור מאחורי זה שהוא נכנס למרכז גמילה, והדבר השני, למה זה משמעותי לחיים שלנו. אז מעשה שהיה, כך היה. באפריל, אשתו של ג'ורדן פיטרסון הובחנה כבעלת סרטן קטלני, ומכיוון שג'ורדן פיטרסון היה לו לוז מאוד מאוד עמוס והוא מאוד מאוד אוהב את אשתו, הרופא רשם לו כדורים אנטי דיכאון. עכשיו לא ציפרלקס ולא סרוקסט, דברים משמעותיים ורציניים מאוד. לפני חודש האישה הבריאה, ואז ג'ורדן פיטרסון אמר, אוקיי, מעולה, אפשר להפסיק את הכדורים האלה, אני לא צריך אותם יותר. מה שהוא לא ידע, שלכדורים האלה יש תופעות גמילה מאוד מאוד קשות. עד כדי כך שיש עליהם עזרה מאוד חמורה בארצות הברית, אבל הוא לקח אותם בקנדה, ושם אין עזרה חמורה. ואז התסמיני גמילה פיזיולוגיים שהיו לו, היו כל כך חזקים, עד שהוא הבין שהוא צריך לעצור. הוא עצר את הכל, שם את עצמו במרכז גמילה, שבו הוא יוכל, א', לא לקחת את הכדורים, ודבר שני, לקחת כדורים אחרים כדי שיאזנו את זה, עד שהוא יגיע למצב רגיל. ומפה אני רוצה להגיע למסר לחיים שלנו. לכל בן אדם יש את החוזקות שלו ואת החסרונות שלו, את הדברים שהוא עושה טוב ואת הדברים שהוא גרוע בהם. והרעיון שלנו לקראת ראש השנה זה לעבוד עם שני או עם שתי התכונות האלה ביחד. אבל כדי לעבוד עם הדברים הגרועים, אנחנו צריכים לדעת מהם ולא להתעלם מהם. מה שג'ורדן פיטרסון עשה, זה הבין מהי נקודת הכשל אצלו, העובדה שהוא מכור עכשיו לנוגדי דיכאון, והוא עצר את הכל וטיפל בה. אם מישהו פעם סיפר לי משהו יפה, שההבדל בין האדם הרגיל ובין האדמור זה ביחס שלהם לכישלון. האדם הרגיל ברגע שהוא מוצא את הכישלון שלו הוא מחביא אותו כל כך עמוק באדמה שאף אחד לא יוכל לראות אותו, כולל הוא עצמו. האדמור ברגע שהוא מוצא את הכישלון שלו הוא שם אותו על מגש כסף ורוקד סביבו. למה? כי אם אתה לא תדע מה הכישלון שלך ומה הנקודה הבעייתית שלך, ולכל בן אדם יש נקודה כזאת שהיא הנקודה הבעייתית שממנה יוצא הכל, לא תוכל לעשות שום דבר. וזה מה שיש לנו ללמוד לקראת ג'ורדן פיטרסון מראש השנה. לא במובן המטומטם שאתה שואל מישהו בראיון עבודה, מה החסרונות שלך? ואתה אומר, יש לי אובר מוטיבציה. שקר. משהו אמיתי שנוגע לך בנפש, ואתה יודע שהורס לך ולמשפחה שלך ולסובבים אותך. אחד הדברים היפים ששמעתי מהרב שטיינזץ היה כזה דבר. תחשבו על בן אדם שיש לו המון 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 חובות לכל מיני נושים, ואז מגיע מיליונר ואומר לו, תקשיב, אני רוצה לסגור את כל החובות שלך. אותו בן אדם בא לאשתו ואומר לה, תגידי לי, אני יודע שאני חייב לאלף, בית וגימל, אבל אולי אנחנו חייבים לעוד מישהו. למה הוא הולך לחפש למי עוד הוא חייב? כי כאשר אתה יודע שסוגרים לך את כל החובות, אתה תחפש את כל הבעיות ואת כל החסרונות שלך. וזה המשמעות של ראש השנה ויום כיפור. לחפש את הנקודות הבעייתיות שעליהן תוכל לעבוד בשנה הבאה. אז אם המסר לפי דעתי הסופר אופטימי הזה, א', נאחל בריאות גדולה לג'ורדן פיטרסון, תודה רבה לכם על שנה אדירה שעקבתם אחרי הערוץ ונתתם תגובות והתקשרתם ושלחתם אימיילים וקניתם את הספרים. אני הייתי רועי יוזביץ', אנחנו נשתדל... תגיד להם שג'ורדן פיטרסון אומר שכדי לעבוד על התכונות השליליות כדאי להתחתן. משהו שמאוד הדודה שלכם תאהב, אחד הדברים שג'ורדן פיטרסון אומר כל הזמן, כדי לעבוד על התכונות השליליות שלך בצורה הטובה ביותר, כדאי להתחתן. וזה אשתי אומרת שזה עובד אצלה יופי, אני לא יודעת כמה זה עובד אצלי, אבל חבר'ה, תודה רבה לכם. אנחנו ניפגש מיד אחרי ראש השנה לסרטונים נוספים שיקרבו בין ראש השנה וימים נוראים, ובין מה שאנחנו מדברים עליהם בערוץ. שנה טובה לכולם.